רגליים. ממשיכים. צעדים קטנים, להישען אחורה. מה תיתן לי? כן, שחררים חבל. מעולה. רגל ימין, רגל ימין. עכשיו רק רגל ימין למטה. עוד למטה, רגל ימין, עוד. ואת רגל שמאל, להביא לאותו קו. מצוין, ברכיים לנעול. יפה. כתפיים עמוד טיפה אחורה. מעולה. משחררים חבל קצת. ביד ימין, מצוין. רגליים במקביל יורדות למטה. אריאלה? מה? את בסדר? כן. יופי. מעולה. למה אני מרגישה שאני עושה כוח? איפה? עם היד? כן. אני לא יודע, כי זה כנראה נגד איי, לא. את יכולה לעזוב ידיים. מה? את יכולה... רגע. רגל ימין למטה. עוד. רגל ימין, עוד. מעולה. רגל ימין, רק את רגל ימין. מצוין. משחרר. מצוין. חבל. אל תשקיעי כוח ביד ימין, חבל. את סתם נוזלת כוח. אין צורך. כל פעם קצת. מצוין.